הקהל מתבקש להצטרף. רגע, דינה, מתי? הפזמון. אריה זקן מונה שנותיו באמצע הפורים, והחיים הלאי שוב אנחנו כאן פוצחים. חיפשנו שיר או ענק לא תקים לאווירה, אך לא מצאנו שום דבר מלבד אותה שורה. חשבנו שנצחק קצת על חולשות ואפיונים, אך לא מצאנו כלום מלבד השיר הגידוחים. שכחנו בשביל מה אנחנו רק כאן שרים, גם עייף המרדם בינתיים בין החרוזים. התבשיל מזמן הגדיח ואנחנו בצרה. אהוי שונן חלפן וזמננו כבר תם, אהוי שירת תהילה שלא תשוב לעולם.